טוס בסדר? אתה תטיס את המסוק. קח את השלט, קח. קח. אתה לא רוצה להטיס אותו? אתה יכול, קח. כן? אל תפחד מהמסוק. אתה יכול להטיס את זה. קח את השלט. קח את השלט. כן? ותטיס את המסוק. אתה לא רוצה? אתה יכול להשתמש בשלט. אל תפחד. לא? אני לא פחדתי. טוב. אתה מסוק? כנבולת? לא.